המסר הוא שאני מודה לקדוש ברוך הוא, לבורא עולם. אני ממש מודה שהוא יחזיר לי את הבן שלי שהוא שמר עליו, ואני יודעת שתפילות של כולם, כל מי שהתפלל לזכות סשה, הם אלה ששמרו עליו. אני יודעת את זה בוודאות, כי היו לו שם רגעים נורא קשים. היו לו שם רגעים שהוא היה ממש קרוב להיהרג, אבל קדוש ברוך הוא שמר עליו בפירוש. ואני כל כך מודה לו, אני יודעת שזה הכל בזכות התפילות של כולנו, כל עם ישראל, כל מי שהתפלל לזכות סשה. אני מודה לכולם מכל הלב, באמת אין לי מילים אפילו להודות, ואנחנו נמשיך להתפלל עד החטוף האחרון. כולם חייבים לחזור. זהו, זה מה שיש לי להגיד, ובאמת תודה לכולם, תודה לבורא עולם ותודה לכולם.